חלק ראשון, המצלמה בזום מקסימלי. לאט לאט מתרחקת ורואים קערת תפוחים ירוקים כחולה על מפה מאותרת בצבע כחול, מה שנותן רקע נהדר לתפוחים הירוקים. חלק שני, שחקן נכנס לפריים, לוקח ביס מתפוח ירוק, מזהה כאן ציור ומחזיר בזריזות את התפוח הירוק לקערה הכחולה. חלק שלישי, דמות נוספת נכנסת ונעמדת מול כאן הציור ומציירת. ברקע רואים את קערת התפוחים הירוקים הכחולה. חלק רביעי, דמות יושבת ליד שולחן עם קערת התפוחים הירוקים הכחולה ונוגסת בתפוח ירוק. חלק חמישי, המצלמה מתמקדת בציור ורואים את הדמות מהסצנה הקודמת, כשברקע רואים את קערת התפוחים הירוקים הכחולה. חלק אחרון, המצלמה שוב מתמקדת בתפוח ירוק אכול, מסביב טיפות של רטיבות, מה שנותן הרגשה של תפוח ירוק שבזה הרגע נאכל. סוף.